השנה שמתי לי מטרה פשוט לחרוש את הירדן מהצפון עד אזור הכינרת. לצערי זה נקטע כרגע בעקבות ההודעה הדרמטית של משרד הבריאות, הזיהום מאוד חריף במים. מי שזוכר, יש לנו סרטון שלי ושל חן, שאנחנו פשוט רואים את הצבע של המים משתנה, ואז הזיהום התחיל, ומאז פשוט לא מפסיק. הירדן במצב נוראי מבחינת החירות במים וריח של המים, הכל טיפה שונה. זאת נקודה חדשה בירדן, הגענו אליה אני ואיתי, המון הליכה ברגל כדי להגיע לנקודה הספציפית, כמה בניות קטנות, אחרי זה נדדתי לאיזשהו מקום גם בירדן, בהמשך המסע תהיו לחפש איזושהי נקודה משנה שעברה, פשוט לא נמצאת כי באמצע הנהר כרגע ולא כמו שהייתה השנה שעברה, שם ננעלתי על איזה ספנון גדול שפשוט השוק לידר לא עמד בזה. תירשמו לערוץ, תיהנו מהסרטון, פתיח ומתחילים. אופה! בום אופה אופה! בום אופה אופה! קנטונת חמודונת, מקום אחר לגמרי, תענוג. ביי ביי. אופה, איי, ברח לי. השתחרר לי. הייתה לי נעילה והשתחרר. אופה, בום אופה אופה. טוב, מקום חדש, בניות די קטנות, וגם יש החיפוש המתמיד, מקום שהוא חדש, כיף נורא. יום מוכר אולי ניסה קצת לכינורת. אופה, בום אופה אופה. בום אופה אופה. בזרם הכל מרגיש הרבה יותר גדול. אתה צריך לעבוד עם הזרם. לא קשור לצבע, זה הוויברציה של הדמוי הזה במים, זה לבן נקודות כזה. מה? יש? אופה! בום אופה אופה! הנה איתי בדיוק מדבר זריקות אחרונות וזה קורה. נראה לי שהקלט שלך טיפה פתוח מדי, אז אתה... שום דבר. מה שום דבר? אתה דמוי? הרגשתי מכה, כאילו אני לא יודע מה.
עוד שהייתה תקיפה, ואז בא הגלגול, בא משיכה. מה זה הייתה? יש דג. לך תביא את זה. יש שם דג. אז לך תביא, נו מה? תן לי את המקל. תביא את המקל. לך בזהירות, זהירות. דברים חשובים. זה שתשמור על זה. הצד של האוטו פחות קריטי. אז הנה, יש דג. זה ל... תראה בדרך, אולי תמצא דמויים. בום, הופה, הופה! איתי, איתי! אחלה בילים! שלום לכולם! הנה איתי! תגלגל קצת! ביי ביי! יפה! כיף! כן! אבל זה לא סתם! אני יודעתי שיש דג! בום, אופה, אופה. בום, אופה, אופה. בום, אופה, אופה. נקרא.